טוב, אני רוצה להגיד תודה רבה לעמית האלוף, שנתן לנו פה עבודה באמת יוצאת מגדר הרגיל, עם צוותי נחשון של כל הארץ, מהרגע הראשון, אף איתנו על הרעיון, הביא פה תוצר ברמה גבוהה, מדויקת, מקצועית, מוזיקלית, יצירתית, הרים בכמה רמות את הרצון שלנו לכדי מעשה, ועד ירידה, עד הפרטים הכי קטנים, קטנים של הביצוע, עם אווירה טובה, עם אנרגיות, עם חיוך, רתם את החבר'ה, ובאמת הביא לנו פה תוצר מעל ומעבר למצופה. עמית, אתה אלוף.